איזה אלוף אתה, אלוף, אלוף אתה. איזה מתוק אתה. רק בגללך נשארתי פה עוד שתי דקות. עם ישראל קדוש, עם ישראל קדוש. אילן, הכל צילם, אילן? כן. השתבח שמולה. היה לי צלם? מה, מתוק. נהיה אותו, יעקב. והוא שיהיה בריא, היינו בנעריה. צילם אותי, השתבח שמולה, צילם את הקהל, איזה זוויות. עם המצלמה מפה לשם, שעה ורבע שיעור, הבן אדם עבר שש תחנות. איזה זוויות, והוא עושה לי באמצע שיעור, איזה פרצופים קלעתי, אומר לי. האום בוכה, האום חייך, מבסוט! אני בא לאוטו, הוא בוכה. אמרתי לו, מה קרה? אומר הרב, צילמתי. אמרתי, אבל לא הקלטתי. איזה מתוק, יעקב. קרה לו. כי יש לו עצבות כאלה, יש את הבח שמול. לא, הוא צילם, הוא צילם. אני ראיתי אותו. הוא לא הקליט. ירוץ, תמיד נהיה בשמחה. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה, תמיד.